חצי האקנה בגיל ההתבגרות זו חוויה לא נעימה לאף אחד. להתאפר הרבה, לנסות להסתיר מה שאפשר, לא לצאת מהבית סתם במראה טבעי. זה לא משנה כמה זה נפוץ, בסוף עם עצמי זה הרגשה מאוד מבאסת. זה פוגע בביטחון העצמי. כל יציאה מהבית זה לפחות 20 דקות הולכות רק על איפור. ניסיתי הכל, קרמים, משחות, פילינג, רופאו, שום דבר לא עזר. ואז כמשפטה הקוסמטיקאית שלי סיפרה לי שהתחילה לטפל בסינרג'י. אחרי 3 טיפולים, הצלקות התחילו פשוט להתשתש, וכשסיימתי את הטיפול, כבר כמעט שכחתי שהיו לי צלקות אקנה. יופי, זה לא רק מראה חיצוני, אבל התחושה שאני לא צריכה להסתיר את פני יותר, שאני יכולה להיות אני, בלי איפור, עושה אותי מאושרת ומשוחררת, וזה היופי האמיתי בעיניי.